אני קוראת לכם לתמוך בקבוצה שלא ברור מאליו שהיא קיימת. קבוצה... לא ברור. לא ברור. לא ברור. לא ברור בכלל. בכלל לא ברור. תמיד אומרים שהסיפור הוא הדבר הכי חשוב בכל יצירה. הוא הבסיס בעצם. ואצלנו הסיפור הוא מטורף. במיוחד כשנתרגם את זה לבמה, זה יעבור מאוד חזק. הקהל הולך לעבור חוויה מטלטלת. הקבוצה הזאת היא עבורי חלום חיים. פשוט אני מדבר עכשיו ומתרגש, כי הולך להיות באמת הפקה שהיא מורכבת לא רק משני צדדים יהודים וערבים. אנחנו פה מתעסקים בנושאים של בני אדם עצמם, ללא קשר מה הם. וזאת הדרך הנכונה, ושהיא כן גורמת לשינוי שלנו, לשינוי של העתיד שלנו. ותיאטרון זה דבר כיף פשוט, באמת דבר כיף להיות ביחד. הנה, אלעד, קונפינו, כיף, כיף איתו פשוט, הוא מצחיק, תראו. זה סיפור מאוד ספציפי ומאוד קולקטיבי. עכשיו זה ספר. אני הגעתי לספר הזה בעל כורחי, כי אני רוצה לשחק בהצגה, כי חשוב לי לספר את הסיפור הזה. אבל אני לא בן אדם של ספרים. וכמוני יש עוד המון אנשים שלא אנשים של ספרים. ההצגה שמבוססת על הספר הזה יכולה לפתוח עוד קהל עצום. החומר שלנו הוא מעין שילוב בין נבוקוב לדייוויד מאמת. כמי שחיה בשתי החברות, ערבי, עברי, יהודי, זה הדבר הכי נכון לעשות. זה חלק ממני. קבוצה יהודית ערבית שאנחנו מיוחדת. ערבית יהודית. ערבית יהודית. לא, יהודית יהודית ערבית. ערבית. קאט, ערבית. אני אגלם את הדמות של איית, נערה מפרדיס. אני מאוד שמחה לקחת חלק בפרויקט הזה, בגלל הסיבה הראשונה היא שהדמות איית היא מאוד מאוד קרובה אליי. אנחנו קבוצת תיאטרון מקצועית שלא מתפשרת על האמירה האומנותית שלנו. الأرض كلها لسانا واحدا ולוגה واحدة. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. ותודה מיוחדת לאקדמיה לאומנויות המופע, שמאפשרת לנו חלל לעבוד וליצור. אני ואורנה זה סיפור אהבה, כאילו מהרגע הראשון, מהדקה שנכנסתי בדלת לאודישן. איכשהו לקחתי על עצמי את תפקיד עוזרת הבמאית, שאני לא ברור איך עשיתי את זה, אבל עם אורנה זה ממש קל, הקאסט כאילו קצת פחות. אני אוהבת את כולם ממש, והכי כאילו סביבה פורה ועובדת ונעימה ומצחיקה, והכי כיף בעולם, והכי תעזרו לנו ותבואו ותתרמו לנו, כי אני מבטיחה שתצאו מה זה מורווחים. وادي الملح